אלוהים לרבות עוזר, ואצלו מעמר ולא אמרו, העוברים ברכת אדוני עליכם, ואכלו אתכם בשם אדוני שיר המעלות, ממעמדים ארתיך אדוני, אדוני שמעה בקולי, תהיה לכם רק חשובות. כל תחנותיים עבודות תשמור, אדוני מלבדו. למען קדושת הימים האלה, למען שעת רחמים, ועל המקום הקדוש הזה שגוזזה ממנו שחילת לעולם, ועל הרבים שבאו להכיר תחינתם לפניך, מעל הסמל של עם ישראל, ותן עלינו ועל כל עמך ישראל ועל כל כוחות ההצלה וכוחות הביטחון והחיילים והשוטרים, כל הגזרות הקשות ורעות, ועליהם גזרות טובות, ישועות ונחמות, ותעמוד מכיסא דין ותשב על כיסא רחמים, ולהל את עמך ישראל בחסד וברחמים, ותהפוך את מידת הדין החזק והקשה למידת הרחמים, ותציר עלינו מכת האש הנוראה הזאת, ותושיענו בישועתך וברחמך, אל שדי שאמר לעולמו די, תאמר לצרותינו די, תאמר לצרותינו די ותושענו, ותרחם עלינו ותיתן רפואה שלמה לכל הפצועים, ותיתן נחמה לכל אלה שאיבדו את יקיריהם, תן להם כוחות לעמוד בסבל הנורא הזה, ותהפוך את האש הזאת לישועה ולרחמים, להמתיק עלינו את כל הדינים הקשים והחזקים, ותיתן לעמך ישראל ברכה של גשמי רצון וברכה ודבה, ותחלב את מיומנתנו וישועתנו וביאת משיחנו בשובה ובנחת במהרה בימינו, ותפר עצת אויבינו ושונאינו בכל מבקשי רעתנו, תזרם ברוח תסיים שערת הביצות המיוקמות לפני רוח, ומאך אמר האלוהים דרכם חושך והלכלכות, ומאך אדוני הדוכן תיפול עליהם ממת המבחה לגדול ורחד למוקרבים כאבד דינו למת המבדות והנתה אליהם תיפול עוצו עצה ותופר דברו דבר ולא יקור כמלו מנהמל אדוני יפיר עצת גויים אין לי מחשבות עמים, אלא הבנו את השקטות. כל כלי יוצר עלייך, לא יצלח, וכל לשון תפנו בתחת המשפט תרשיעי. זאת נחלת עבדי אדוני וסתתם, ואיתי נאום אדוני. אדוני, אחד ומדבר עליו זאת שבאמרים אדוני, ידי נפשי הרצית מעוז ומנקר, אלכן שכל דבר אדוני חומנו. ולכרתי בינו, הנה צרענו מכאן כמו שעדנו מעצרה ומר מעצרה התעקוב וממנה יבשע ונאמר בכל צרתם לא צר ומאכתם ושענה בטוח ומטור ועלם ומצלם ונשאים כל העולם ונאמר מיאל כמוך נושא שירי נחלתו, לא נזיכה לדו, יחבץ את